מיקרופון, איפה המיקרופון מגלים? לא בא לפה, לא בא לפה. לא, הוא עם אבא. לא, זה אבא. אי אפשר דו-גתי, נשיציון. שוטר. לא, זה שווה, זה שווה. טרניק. רגע, זוז! ברגע שזה מגיע, אני רואה. רואה אותו מדבר בטלפון בין שניהם? מדבר בטלפון ויש מולו איזה מישהו. כנראה הבן שלה מדבר. אבי. לא יודע, אני שמעתי על המנה, לא יודע מה יש. ביי. אני לא יכול להחליט כי הקלטת שלי... עכשיו? למה יש לנו קצת פניות, סידורים, חוזרים לשגרה נועם? מבשלים לו ערב. מה שלמה של גלעד? מה? גלעד אמרתי לכם אתמול, הוא מרגיש טוב, צריך את הזמן שלו. איך הוא ישן בלב? כן. טוב חברים, תנו לנו לזוז. חבר'ה, זוזו. מה אתם גלעד?